שם זה קשוחים all around, הנה, זה מה שקורה כשנתקלים בהם. ומתן פוטשניק סובל כאן מול החבורה הזו, נזכיר, שש מסירות מרגע שידם של השופטים מונפת לפסיבי, ופישלוביץ' עם הצירה הראשונה במשחק. עבודה טובה עם מי שלקח ארוך, שתי הקבוצות פותחות יפה מאוד את ההגנה שלהן. 2:20 ללא שער במשחק הזה, המחזור השני בליגת ווינר, מימון מחפש את המסגרת. מבחינתו משחק לכל דבר. את הפיבוט בן פרייז, שחקנה של ממקף חולון שמנסה לפתוח שם את ההגנה עם שי נתן והרשקוביץ, לא פשוט, צריך דחפור, כדור לא מספיק חזק של קלו. בהגנה עומדת הפועל ראשון, עושה את העבודה, את כל הגולים בינתיים. 10 דקות לסיום, אשדוד מובילה במוצקין 20-19, מכבי ראשון בפיגור בבית 9-6 מול בני הרצליה, והנה חממי שרץ, חממי, וליבגוט נפתח כמו נערה או כמו נער בקרקס. יוכל להתרכז אך ורק בדבר אחד מעכשיו, והתום העונה הזו, הוא המאמן של הפועל ראשון לציון, הוא זה שיוצא להחזיר אותה אל מסלול התארים. קלו נבלם, הגנה מצוינת, הרשקוביץ רץ, הוא קיבל תיאבון מהתפרק. יפקיע את השני שלו, והפועל ראשון רצה, ומה זה יהיה? צהוב, נעידה להגנה שוב פעם של חולון, לא מספיק טובה. ואורי מימון בוער בשחקנים שלו. אנחנו לא רואים הרבה, אבל אלה משחקים עם רמת קשיחות מאוד גבוהה. איזה כדור של סמולר לגיא כהן, כהן מטייל, ליבגוט מחכה לו בפינה הנכונה. פיליפ הפעם, לעומת פעמים קודמות, יורד מאוד מהר להגנה. כל פעם שחולון מורידים פיבוט, ישר שומרים את פיליפ אישית. קלו ללא שערים במשחק, וזה הראשון שלו. וכשהם לא עושים את זה, אז הוא מעניש שם. תת יהודה זה השם הרשמי? טוטו פייס, זה מה שראיתי בחוץ. לא יודע, טוטו פייס זה לא שם. שם מאוד מקורי, לא... כן. לא תסקילאצ'י, זה הרבה יותר מקורי, והעוצמה העוצמתית, הכיוון בעייתי. עוצמאצ', כן, תרגיל מצוין. יעלה ויזרוק מ10 מטרים, בואו נראה מה אבישי מכין לנו פה. סמולר, נתקל בקלו. כן, לא ממש קלו. היו צריכים כבר להעביר כדור, אבל השופטים ממשיכים עוד פעם ועוד פעם. קבוצה טובה יותר, שהם ינצחו אותנו, שהם יעשו את המהלכים, אנחנו יציבים. בשבוע הבא הם מארחת את רחובות לקרב תחתית. אתה יודע, טיפוסי מה שנקרא. נדוהט. או, הנה פיליפ חוזר אלינו. שער שני שלו במשחק. בוא נתעורר, זה משחק שחייבים לקחת בבית נגד חולון. הבן שלו שיחק בעונה שעברה בהפועל ראשון, הבן של טולי ליבגוט מושאל לאסה תל אביב העונה? כן, אז אמרת טולי קשישה, זה מה שזה אומר. בן 6-0 ל-3-3 בהגנה, אמר 3-3 והוא יודע שאובינה בעיה, כי כשמשחקים 3-3 ואובינה בעמדת הפיבוט, יש להם שם חור בגלל המהירות של אובינה. נכון, יתרון מספרי, ועכשיו באמת נראה אם עומרי יעשה את ההתאמות, אבל קודם כל בהתקפה. ובעיקר כמובן ההורים היו סובלים מזה, פחות אנחנו, כי בגיל הזה מי ישן המאוחר. תשמע, אני גדלתי בחולון, כי ילד צעיר מאוד. ולא רחוק מהבית שלנו היה מפעל נקניקים, אחד הטובים. אבל זה לא הדבר היחיד שלי. זה הזנדלים, להבקיע את הזריקות ולהביא את הניצחון היוקרתי הזה. כמה פנדלים הם החליצו? 4 או 5 בסוף? זה היה, לצורך העניין רשמית, החטיאו... חמישי, את כולם! כי גם השער של קורדובה הגיע מתיקון בשקלים. גול פה אדיר מבחינת חולון, כי זה עוצר את המומנטום של הפועל ראשון נמצאים בו. וקלו יודע את זה, וכובש לחיבור עם שער גדול! פיליפ קלו, שער שלישי. פועל ראשון, בוא נודה בזה, ההגנה שלהם פחות הבעיה היום, ההתקפה פשוט לא עובדת. לא עובדת ההתקפה של הפועל ראשון, ומעמידה אותם מצבים לא נוחים, והנה פיליפ מנצל את זה. ופיליפ קלו מייצר יופי של מחצית שנייה, נקודות שלו בליגה, בטח. וזה שער של עדן. עדן ג'ינג'ין אחשווילי קובע 23-22, הפועל ראשון רוצה שוויון, היא לא רוצה להפסיד בבית, יש עבירה על רוזנטל, מה אומרים השופטים 2 דקות בחוץ?